היי לכולם, כאן ציפי לבנה, אחות ויועצת מוסמכת להתמכרות לסוכר, וברוכים הבאים לחודש נובמבר מנצחים את הסוכרת, אתגר הסוכר. חודש נובמבר זה חודש המודעות למחלת הסוכרת, וידוע שצריכת יתר של סוכר יכולה להחמיר ואפילו לגרום לסוכרת סוג 2. אני במהלך החודש הזה, הפרויקט אתגר הסוכר הוא לאתגר אתכם לנסות חודש ימים בלי סוכר וקמח לבן. ובמהלך החודש הזה אני גם ניצלתי את ההזדמנות לראיין כל מיני אנשים שיש להם סיפור מעניין בהקשר לצריכת הסוכר וקמח. וכאן איתי היום יש אורח מיוחד במיוחד, וזה האיש שלי, יונה לבנה. יונה, יונה הוא מאמן ריצה, הוא גם עוסק בהדברה, והסיפור של הריצה של יונה גם קשור למסע שלו ולקשר שלו עם סוכר וקמח ומה שקרה, ולכן דווקא אני רוצה להתחיל יונה עם ההתחלה, ברשותך. כן. אני נשואה ליונה, אנחנו נשואים 35 שנים, ומאז שאני מכירה את היונה, עד עצם היונה הזה, אתה לא מכור לסוכר, לא היו לך שום בעיות עם השמנה, לא הרגשת שהסוכר משתלט לך על החיים או שום דבר, לא היו לך שום בעיות בריאות שקשורות לאיך שאתה אוכל, ובכל זאת, קרו כמה דברים ממש ממש מעניינים. אז אולי אתה תספר לנו קצת את הסיפור שלך. אני באמת, אני אהבתי לאכול סוכר, והייתי אוכל הרבה סוכר בצעירות, וכשראיתי שאת מתחילה להתעסק עם המחקר, עם הסוכר, ושאת הפסקת לאכול סוכר, ראיתי כמה טוב שזה עושה לך, והאישיות שלך השתנתה, הבית נהיה שקט, והילדים פחות סבלו, אז אמרתי שאני גם מנסה. ובאמת לפני 7 שנים הפסקתי לאכול סוכר ועברתי לקמח מלא. עכשיו זה היה עם מה שנקרא נפילות. הייתי בפורים אוכל משלוחי מנות, פסח אוכל מצה עם שוקולד, ופה ושם גם דוחף איזה שוקולד או דברים כאלה. ואז מה קרה לפני, לדעתי זה עכשיו 2.5 שנים. כן, לפני 2.5 שנים, או שנתחיל יותר מוקדם. לפני 18 שנים התחלתי לרוץ. נכון. מרחקים ארוכים. לפני זה הייתי תמיד פעיל בספורט, אבל משחקי קבוצה, משחקי כדור בעיקר. והגעתי לשלב שרציתי לעבור למשהו לבד, והגעתי לריצה. ואני 18 שנים רץ עכשיו, הגעתי למרוצים של מרתון. לפני יומיים רצתי את המרתון ה-18 שלי. נכון. בתנאי סגר. לפני 2.5 שנים בדיוק, או לפני 2.5 שנים, אמרתי, כדי לשפר את עצמי אני רוצה להוריד קצת משקל. הייתי ב-63, רציתי לרדת ל-60 קילו. אז פניתי למומחית שלי הפרטית לעניינים האלה, ואמרת לי, תוריד קמח וסוכר ושום דבר אחר לא. אז באמת... אני רק רוצה... להגיד שבעצם יונה בא אליי, הוא אומר לי, ציפי, אני רוצה להוריד 3 קילו. הבנתי, למי שרץ מרתון, 42.2 קילומטר, וואלה, 30 קילוגרם, זה הוא העלה אותם, רצה להוריד אותם. אמרתי לי, יונה, פשוט תפסיק את כל הקמח, לחלוטין. אל תשנה שום דבר אחר, תאכל הכל רגיל, רק תוריד את הסוכר, תוריד את כל הקמח, גם הקמח המלא. ותראה שאני חושבת שזה יספיק. בלי לעשות דיאטה. אז זה מה שעשיתי. ויחד עם זה כבר ניצלתי את ההזדמנות והורדתי ממתיקים לגמרי. כי לפני זה, בגלל שלא אכלתי סוכר,
אז הייתי כל יום שותה איזה דייט זירו, ואמרתי קולה זה לא טוב, אז עברתי לדייט ספרייט, ומסטיקים וסוכריות וסוכרזית בקפה, הורדתי לגמרי, ושנתיים וחצי בלי סוכר ובלי קמח. אז איך זה שינה לך את החיים ברגע שהורדת את כל הקמח? מה קרה? אז קודם כל, אני מרגיש יותר טוב. אחת הדאגות הגדולות שלי כשהפסקתי עם קמח היה שהיו לי בעיות בעיכול, והייתי אוכל כל יום בבוקר ובערב קערה של דגנים עם מלא סובין וממתיק. אז אני דאגתי שאני מוריד את זה, אז יחזרו לי הבעיות, ופחדתי שאני לא אוכל להתמודד בלי הסובין האלה. אבל העליתי בהמון את כמות הירקות שאני אוכל, וזה פשוט הסתדר. זה נדהמתי והייתי ממש מבסוט שהבעיה הזו היא בכלל לא בעיה, אלא היא נפטרה על ידי כנראה הירקות. הירקות והפירות. בעצם הגברת הירקות ופירות. במקום לאכול את הדגני בוקר האלה בשביל העצירות שלך. נכון. והבעיה של העצירות נפטרה. נכון. אז בעצם הרווחתי פה כמה דברים. גם ירדתי במשקל, אמנם לא ירדתי 3 קילו, אבל אני באזור ה-61 עכשיו, באופן קבוע כבר שנתיים. ונפטרו לי בעיות העיכול. ויחד עם זה אני ממש מרגיש את הטעם של האוכל. עכשיו אני לא מכור לקמח וסוכר, אז בשבת אני, בסעודות מצווה, אני אוכל את הלחם משנה. אם צריך, או בפסח אני אוכל את המצה שצריך לאכול, אבל לא יותר מזה. אחת החגיגות הכי גדולות שלי הייתה אחרי שנה, אחרי פסח, אם את זוכרת שבאתי אלייך אמרתי, כבר שנה, אני לא זוכר את עצמי מתי פעם אחרונה לא אכלתי בפסח מצה עם שוקולד. זה היה חגיגה גדולה, ואני חייבת לספר שלפני פסח, יונה אמר לי, ציפי, אני יודע שאני לא אוכל סוכר וקמח, אבל אני ממש לא מבטיח לך שבפסח אני לא אוכל מצה ושוקולד. אמרתי, זה החיים שלך, תעשה מה כאילו מה שאתה רוצה ומה. הוא ממש נכנס לפסח בלי שום, לא נשבע שום דבר, לא הבטיח שום דבר, פשוט לא קרה. ולא הייתי, לא הרגשתי צורך, ובאמת זה היה חגיגה גדולה בשבילי. אז, ואז עבר עוד פסח בלי, כן. בלי מצה ושוקולד. אז כן, עכשיו אני כבר שנתיים וחצי, כשהנקודות התורפה שלי בכל הזמן בלי הסוכר היה פורים ופסח. כן. אז עברתי אותם וכבר שנתיים וחצי. יש לי קצת חולשות, רגעים שזה, בעיקר כשאני רואה בקלאווה. זה ממש, יש לי בעיה עם זה, אבל כשאני רואה בקלאווה אני פשוט מתרחק. אני לא עומד ליד בקלאווה כדי לא ליפול בעניין הזה של לדחוף משהו לפה. אז אני בטוחה שיש אנשים שרואים את הרעיון הזה ואומרים, אבל יונה, אם אתה, אין לך בעיית השמנה, אין לך בעיית בריאות שקשורה לצריכת סוכר, ואתה גם לא מכור, זה לא שכאילו משהו שאם אתה תאכל, אחר כך תיכנס לאיזה כזה מדרון חלקלק, או איזה כדור שלג כזה שאחר כך קשה לך לעצור. מה הבעיה? למה לא לאכול את זה? מה שאמרתי, שנראה אותך כמה טוב זה עושה לך. ניסיתי על עצמי, אני רואה כמה טוב זה עושה לי. והיום זה סוג של גם כיף כזה, שאני יכול כל הדברים האלה להגיד לא, וזה פשוט משמח אותי. וואו, פשוט אתה אומר זה שווה לך את זה. שווה לגמרי. מדהים. אז הנה יש לכם דוגמה של בן אדם שפשוט ניסה,
כי הוא ראה שזה עשה טוב למישהו אחר. מה, אולי אני אנסה לעצמי. ותראו מה קרה ליונה. והסיפור הזה תמיד מדהים אותי, דווקא בגלל שזה באמת בא ממקום של בריאות. ללכת ממקום בריא למקום עוד יותר בריא. ואמרנו שיונה הוא מאמן ריצה, ויונה החליט שהוא רוצה לתת לכם, הצופים, מתנה. כן. אני מאמן ריצה אונליין כבר מעל 3 שנים, הרבה לפני שהתחילה הקורונה. הבאתי הרבה אנשים שאימנתי לריצת מרתון, חצי מרתון ועוד הרבה מרוצים קצרים יותר. אני רוצה להציע לכם חודש התנסות בריצה חינם, באימון ריצה, בלי התחייבות ובלי לשלם כמובן, מתנה, שתתאמו איך זה. זה מתחיל מאוד, מאוד קל ו... בלי מאמץ גדול, זה ריצה והליכה. לאט לאט מגדילים את הריצה ומקטינים את ההליכה. אז מי שמעוניינת או מי שמעוניין, בלי שום התחייבות ובלי תשלום, חודש חינם, אחרי זה אתם יכולים להפסיק, פשוט לטעום איך זה ולראות את, איך התהליך הזה. אולי גם אתם תתאהבו בריצה כמו שאני התאהבתי בה. אז הנה, יש לכם בונוס מדהים. מי שרוצה יכול לקבל אימון מהמאמן ריצה אונליין הכי טוב בעולם, בדעה האובייקטיבית שלי. ואני יכולה להגיד לכם שאני ראיתי את יונה מביא אנשים מהספה לחצי מרתון, למרתון, או אנשים שחשבו שהם בקצה היכולת שלהם מבחינת ה... מהירות הריצה שלהם למרחקים, ופשוט שיפרו את זה בצורה מדהימה. יש קישור בתגובות, ואם אתם רואים את זה ביוטיוב, אז בתיאור של הסרטון הזה, יש קישור שאפשר להשאיר שם שם ומספר טלפון, ויונה יחזור אליכם כדי לתאם איתכם את האימון האישי שלכם בחינם, ללא שום התחייבות במשך חודש שלם. אז קודם כל יונה, אני רוצה להודות לך על כל השנים, מעל 20 שנה, שיונה תומך בי בתהליך הזה של הגמילה שלי מההתמכרות לסוכר, והיית תמיד סלע ותמיד שם בשבילי, ואם מישהו רוצה דוגמה לבן זוג שתומך בתהליכים משמעותיים, this is the guy, הוא האיש. תודה רבה. ואני ממש נדהמת מהתהליך שאתה עשית, כי זה ממש בא ממקום של רשות, לא ממקום שהיית חייב, או... אלא ממש ממקום של רצון פשוט להיטיב עם עצמך, ואני חושבת שהתוצאות אפילו הפתיעו אותך. לגמרי. וגם כן. אותי, אני חייבת להגיד, עם כל מה שאני יודעת. ותודה רבה שגם הצטרפת אלינו לחודש הזה, נובמבר, מנצחים את הסוכר, את אתגר הסוכר, ושסיפרת את הסיפור שלך, את היית מוכן לחלוק אותו כאן עם הקהל שלנו. והמשיכו להיות איתנו בקשר. אם יש לכם שאלות, תזכרו שפעם בשבוע אני עולה בלייב 5:55 לעזור לכם החודש הזה עם השאלות ועם הנושאים שאתם רוצים שאני אעלה אותם. היו איתנו בקשר, נובמבר, מנצחים את הסוכרת, אתגר הסוכר, 30 יום, בלי סוכר וקמח לבן. תודה רבה שהייתם איתנו ברעיון הזה, ואנחנו נתראה. ביי. ביי.